לתוך הצילינדר, וגרמה לבלאי מאוד מאוד גבוה, ועכשיו אין בכלל קומפרסיה בצילינדר הזה. ואז בעצם המנוע מתחיל לגמגם. ואז המנוע גם עובד על 3 צילינדרים, מאחר ובדקנו פה נפילות לחץ במנוע הזה, והתברר שזה לא בעיקר בגלל שהשסתומים נפגעו. הגענו למסקנה שיהיה לא נכון לעשות לו טיפול חלקי ולשפץ את הראש, וגם בגלל העובדה שהוא עושה 240,000 קילומטר. אז גם העובדה שהוא עושה 240, למה כאן כאילו בגלל, בינתיים רק אלקטרודה אחת נשרפה, לא כולם. לא כולן, אז למה בעצם להחליף מנוע? כי האלקטרודה שנפלה לתוך הצילינדר הזה גרמה שם נזק מכני כבד. בתוצאה אין קומפרסיה. אוקיי. גם אם נשים פלאג חדש עם אלקטרודה, זה לא יעבוד הצילינדר. אוקיי. וחייבים להחליף את כל חשבנו אולי לפתור את הבעיה על ידי שיפוץ של ראש המנוע. אוקיי. אבל בהתחשב בכל עת בבדיקות הנוספות שעשינו, ובקילומטראז' הרב שהמנוע כולו עשה, החלטנו שיהיה נכון יותר להחליף מנוע. אוקיי.